ביאך, בשעה שבה הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, נמלך במלאכי השרת. הקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם הראשון. נמלך במלאכי השרת. אמר להם, נעשה אדם? אמרו לו, אדם זה מה טיבו? אמר להם, חוכמתו מרובה משלכם. יותר חכם מהמלאכים. הביא לפניהם את הבהמה ואת החיה ואת העוף, אמר להם, זה מה שמו? הביא להם את החיות, שאל כל חיה, מה השם שלה? ולא היו יודעים. מה הבעיה? תמציא שם. לא. שם הכוונה היא שם שהמילה היא מתארת את הדבר עצמו, מתאר עד העומק. כן? אם קוראים לחיה בשם מסוים, אם קוראים לסוס סוס, אז כל מה שיש בסוס מבוטא באותיות סמך ובסמך. צריך הרבה חוכמה לזה. ולא היו יודעים. העבירן לפני האדם, אמר לו זה מה שמו, אמר זה שור, זה חמור, זה סוס, זה גמל. ואתה מה שמך? שאל הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, איזה שם יש לי יצור כמוך? אמר לו, אני נאה להיקרא אדם, שנבראתי מן האדמה. אז אולי זה נשמע כזה פשוט, אדם, אדמה. לא פשוט בכלל. ואני משמי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, איזה שם נאה לקרוא לי? אמר לו, לך נאה להיקרות שם אדנות, א' ד' נ' י' אדון, שאתה אדון לכל בריאותיך. זאת אומרת, כשאנחנו משתמשים בשפה, במילים, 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 מילים הן לא אמורות ולא באות לתאר דבר חיצוני. כשאדם הראשון קורא שמות לכל עולם החי, וזה חוכמה שאין למלאכים. המלאכים לא יכולים, לא תופסים דבר עד העומק שלו. אדם, אדם הראשון, תפס דבר עד העומק שלו, ובמילה בעצם הוא הכניס את כל העומק. וזה באמת מה שמאפיין אותנו בני האדם. אנחנו לא חכמים כמו האדם הראשון. רחוקים, רחוקים משם. אבל זה עושה אותנו כבני אדם. כשאנחנו, כן, כשאני הוא בא למישהו, אומר לו, היי, אתה. מה אני מתכוון כשאני אומר לו, אתה, ל-87 קילו שהוא מייצג? ומה זה האתה הזה? האתה הזה זה כל המערכות של הפנים של הבן אדם הזה, אתה ולא אחר. כל ה... כן, יש... אנחנו... יש מדע שלם, זה נקרא פילולוגיה. יש לזה המון המון... לוקחים מילה וחוקרים, רואים איזה מילה, רואים איזה מוצג, חוקרים, מה הוא אומר, מה הוא מבטא. הוא לא מבטא כלום. מה? לא, מישהו כתב את זה, יש כאן מילה, המילה אומרת משהו, כל הספרות, ספרות, באים וחוקרים מילים. על מה זה יושב? מכיוון שלכל מילה שאדם מוציא מהפה, כן, יש לה משמעות מאוד מאוד עמוקה. היא אף פעם כמעט לא מתארת קליפה, היא מתארת תוך, משהו עמוק פנימה. אני מדבר עם מישהו. בראש שלי, אני כל הזמן, אני, מה המשמעות של המילים שהוא אומר, מה המשמעות של המילים שאני עונה לו. הבאות הפנים שלו, הם אף פעם לא הבאות פנים כמו מסכה, אלא מה הן באות לבטא, הן מבטאות משהו. מה רץ לו בראש, מה העולם שלו, הכל תמיד זה עבודה פנימית. אדם הראשון היה גדול בזה, בין שאין כדוגמתו, הוא ידע לתפוס דבר עד העומק, עומק, עומק שלו. אנחנו לא כאלה, אבל מה עושה אותנו להיות בני אדם, הבנים של אדם הראשון? אלה ש... איך אומרים? מעין ודמות של הצלם של האדם הראשון. אנחנו בניו, בניו שלו, בשונה מכל עולם החי, שאנחנו היצורים היחידים שיודעים לתפוס בחינות של עומק. ולכן עיקר העבודה שלנו בעולם, זה לא עבודה שהיא חיצונית, לא עבודה שהיא טכנית, אלא עבודה שהיא עבודת הלב, עבודה של פנים, עבודה של עומק. תראו מה זה מצווה אחת, מצווה, מצווה אחת. אצלנו מצווה, יאללה, תעשה ותלך, מספיק, זהו, תעשה, לעשות, מצווה, מה זה מצווה? לעשות. פשוט, לא? ויצב השם אלוקים את האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב הרע, לא תאכל ממנו. יש ציווי. האדם הראשון הצטווה שלא לאכול מעץ הדעת. כמה מצוות היה לאדם הראשון? כמה מצוות? אחת. לא לאכול, זה אחר כך. עוד לא הצטווה. האדם הראשון הצטווה רק בגן עדן לא לאכול מעץ הדעת. זהו. לאדם הראשון הייתה מצווה אחת. עכשיו, המצווה הזאת זה גם לא מצוות עשה. לך תעשה משהו. אתה אומר, הוא יעשה, יעשה. לא, אל תעשה. לא, זה אל תעשה.
לא לאכול. אין בזה הרבה פרשנויות ועומק, פשוט לא. עצמה אחת לא. אדם הראשון, עד שהוא אכל מעץ הדעת, כתוב, יום אכולך מנומות תמות, אם תאכל, ייכנס אליך מיטה. אבל אם לא, חי לעולם. נהיה נצח. אז מה הוא יעשה כל הזמן הזה? אתם אומרים, בטח, תנו לי את הגן עדן, ויהיה לי מה לעשות, אני כבר אסתדר שם. טוב, אדם הראשון, אמר, בורא עולם ברא אותו, למה? אין מה לעשות. יושב בגן עדן, מה יעשה? אין מצוות, יש רק מצווה אחת, וגם היא, מה לא לעשות, לא מצווה לעשות. מילא תגידו, לבנות סוכה, יבנה סוכה מפה עד שיגמר הנצח. לא, אין לו. שמצווה, מה לא לעשות, לא לאכול, זה הציווי היחיד שלו, לאו. כמה אפשר להכניס בתוך לאו, מה יש לעשות? רואים מכאן, תראו מה זה בלא תעשה, כן? יש עבודה לנצח. אין לנו שום הבנה בזה, אלא אנחנו כל כך שטחיים. הידיעות שלנו גם בתורה, גם בכל דבר, הן מאוד שטחיות. אין לנו השגה אפילו. אבל אדם הראשון, בורא עולם ברא, בורא עולם זה משהו, זה אישות רצינית, כן? ברא, כן, פרויקט על, עולם, גן עדן, שם שם האדם, נזר הבריאה, ותוכנית העבודה, לא לאכול מעץ הדעת, נו ו, הוא, זה העבודה להרבה זמן, לנצח. יש לנו השגה, מה זה עומק של מצווה? עומק של לב, אין לנו שום דבר. זה קצת. חז"ל אומרים, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. הקדוש ברוך הוא שולח שלושה מלאכים לאברהם אבינו. שלושה אנשים ניצבים עליו, שלושה אנשים, אחד לבשר את שרה, אחד להפוך את סדום, אחד לרפא את אברהם. שלח מלאך אחד שיעשה את השלוש, מה הבעיה? לרפא את אברהם, לבשר לשרה, שרה, את יולדת בן. טיק טק, אנחנו עושים את זה ככה, מה הבעיה? פשוט, לא? אחרי זה יצא יותר מורכב להפוך את סדום, בשביל מלאך זה לא מסובך. אחר כך יגמור לבשר לשרה, לרפא את אברהם, ילך לסדום, יהפוך את זה, שלושה מלאכים. אומרים חז"ל, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. למה לא? מה, אנחנו לא יודעים לדבר בטלפון ככה ולהגיד להוא עשר דברים, ואנחנו לא מלאכים. מלאך, למה לא יעשה שתי שליחויות? מה הבעיה? מה זה שליחות? בורא עולם אומר לו, לך תעשה, זה מצווה. זה ציווי, לך תעשה. יש לנו מושג מה מונח בתוך, כשבורא עולם אומר, לך תעשה, זה מצווה, זה ציווי. זה אין סוף עולמות, אין סוף פעולות, אין מקום, המלאך לא יכול שתי דברים. זה תופס אותו מעכשיו, עד שיגמר הדבר הזה. אי אפשר שני דברים ביחד, לא שייך. אצלנו מה הבעיה? מה הבעיה? איך אשתי פעם אמרה לי, הכל פשוט למי שאינו מבין. הכל פשוט, פשוט, הוא לא מבין, בטח פשוט. מלאך לא יכול שתי שליחויות, זה לא יכול. בורא אומר לו משהו, זה תופס אותו. זה עומקים, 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 עומקים. חז"ל אומרים, כן, שם על המלאכים האלה של סדום. הם באו לסדום, אמרו, כי משחיתים אנחנו, רבי לוי בשם רב נחמן, מלאכי השרת על ידי שגילו מסתורין של הקדוש ברוך הוא, נדחו ממחיצתן 138 שנים. קיבלו עונש, מה? שהם אמרו, אנחנו משחיתים. יש דעה אחרת בחז"ל, רבי חנינא בר חנינא, שהם נתגאו, אנחנו משחיתים. כאילו, אנחנו, הקדוש ברוך הוא משחיתים. נו, כשמלאך אומר, אנחנו משחיתים, הוא מתכוון שהוא? מילא אנחנו, בני אדם, יש לנו יצר הרע, אנחנו... אנחנו מאמינים שיש בורא לעולם, אבל תודו שאנחנו נהנים לעזור לו לנהל את העולם. אנחנו נהנים מזה. לפעמים אנחנו גם חושבים, בורא עולם, באמת, מה היית עושה בילדיי? אני היה מסדר את כל הזה. לא הייתי פה, מה היה? כן, אנחנו כך קצת... אבל מלאך לא מספיק טיפש כמונו, כן? הוא רואה ברור, הוא מגיע מלמעלה. הוא יודע שאין עוד מלבדו, זה פשוט. אין עוד מלבדו, אין עוד, אין, אין, אין עוד. כשהמלאך אמר, אנחנו משחיתים, מה הוא התכוון, אנחנו משחיתים, מה הוא חשב? ודאי שלא. יש לנו בכלל השגה, מה זה היה החטא הזה שנתגאו, על ידי שנתגאו? אין לנו בכלל מושג. צריך להיות מלאך בשביל להבין מה זה גאווה של מלאך. אין להם יצר רע בכלל. אבל זה בעדינויות של העדינויות, לא יודע, זה לא להשגה שלנו, אבל חז"ל אומרים, 138 הם נדחו ממחיצתן. מה זה, איך בדיוק נראות המחיצות שם בעולמות העליונים? אין לי מושג, אין לי שמץ. אבל
אבל תראו, אפשר לשאול מה הם עשו כבר, מה הייתה הטעות, איזה אסון קרה ממה שהם אמרו, מה, כלום. כן, זה כלום, כשאצלנו הכל כלום, הכל כלום, אז גם זה כלום. אין לנו בעצם מושג מה זה, המלאכים נשלחו, זה... איך עושים, איך אומרים, השלכות עד אין סוף. אין לנו השגה בדברים האלה, אין לנו. אין לנו, אנחנו מאוד קטנים, מאוד. אבל זה קצת נותן טעם, מקובל בשם הגאון מווילנה, שהוא היה אומר, שאדם מה צריך לחשוב? אדם צריך לחשוב על עצמו בראש. יש לי בסך הכל יום אחד לחיות, כאילו, כן? זאת השם אריכות ימים לכולם. אבל אדם צריך לדמיין לעצמו, יש לי בסך הכל יום אחד לחיות, ויש לי בסך הכל דף גמרא אחד ללמוד, זה הכל. אז לא נזרק כמו תרגיל כזה, כאילו, אל תחשוב. לא, אצל הגאון מווילנה, דף גמרא אחד ויום אחד, שאתה יכול להכניס בזה את כל הנצח של העולמות. אתה יודע מה יש בדף גמרא אחד? אני אומר, מה זה דף? כלום, רק דף, מה זה דף? כלום. אבל מווילנה, אז... אנחנו אוהבים, תביא מסכת, ציו מסכת, ציו שתי מסכתות. יש לך יום אחד? דף גמרא אחד, זה הכל. יאללה, קדימה לעבודה. זה לתמיד. כשמשיגים נכון דברים, אנחנו רחוקים מהדברים האלה. אבל כל, בחזל זה כל הזמן. יש את הרמב״ם שהבאתי לכם אותו כמה פעמים. אני לא ידעתי אותו כשהייתי בגילכם, לא הכרתי את הרמב״ם הזה. זה על המשנה המפורסמת במסכת מכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך הרבה להם תורה ומצוות. אז הפשטות היא שבורא עולם רצה לזכות אותנו, אז עשה לנו מלא מצוות, שהיה לנו הרבה לעשות, הרבה לעשות, הרבה שכר, הרבה שכר, הרבה שכר. אומר הרמב״ם, לא, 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 ממש לא. זה לא הרבה מצוות כדי שיהיה לנו הרבה שכר מהרבה מצוות. לא. אומר הרמב״ם, מעיקרי האמונה בתורה, כי כשיקיים אדם מצווה, מצווה אחת, מתרייג מצוות כראוי וכהוגן, מצווה אחת, ולא ישתף עם הכוונה מכוונות העולם בשום פנים, יעשה מצווה אחת, אבל נקי, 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 אלא שיעשה אותה לשמה מאהבה. הנה, זכה בה לחיי העולם הבא. זה הכל מספיק. מצווה אחת, נקי, כמו שצריך, לשמה באהבה, זכה לחיי העולם הבא, יכול לסגור כקבל ציוד, הלכת, שלום, זהו. נגמר, לא צריך יותר מזה, גמרנו. נצר, פסודר, זהו. ועל זה אמר רבי חנניה, כי המצוות ביותם הרבה, אי אפשר שלא יעשה אדם בחייו אחת מהן על מתכונתה ושלמותה, בעשותו אותה המצווה, תחיה נפשו באותו מעשה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. הרי מה ישראל צריכים? מצווה אחת. אבל מצווה אחת לעשות אותה כמו שצריך. אנחנו לא כל כך יודעים לעשות את זה. אז ברא לנו ברור עולם, עשינו ברור עולם שכל החיים, בצורה הבוקר, בצהריים, בערב, שבתות, חגים, אפשר אולי בסוף, בלי כוונה פעם, נעשה אחת כמו שצריך. זה הכל. אז ריבוי הכמות, לא בשביל שצריך הרבה כמויות. מה? ברור עולם לא צריך כמויות. לא צריך כמויות. רחמון אלי בבוי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. נתנו הרבה מצוות, כי אז על ידי זה פעם אחת נביא מצווה אחת עם איכות כמו שצריך. זה הכרטיס כניסה. לא לדאוג, נקבל שכר על הכל. אבל להיות בין עולם הבא, שזה נצח, צריך להביא משהו שהוא עומק, משהו של נצח. צריך להביא לב. צריך להביא לב. צריך להביא לב נקי. לב טהור ברא לאלוקים, משהו כזה, כמו שצריך. רצק, זה רבי חנניה בן הקשיא אומר, תראו איך ש... איך שעומק של דבר, משפט שכאילו אומר הפוך, המשמעות שלו בדיוק הפוכה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפי כך הרבה להם תורה ומצוות. אנחנו לא צריכים הרבה מצוות. על ידי ריבוי המצוות, אלא בסוף אולי מצווה אחת. אחת, כמו שצריך. והאחת הזאת היא מסדרת אותנו, לא צריך יותר מזה. זה נצח, מישהו אומר, מצווה אחת, מה אפשר לעשות עם מצווה אחת? מצווה אחת, קטן עליי. לא מבין מה זה, אנחנו, אין לנו שום השגה. אנחנו רחוקים, רחוקים מלהבין מושגים של... איך מגיעים לעומק של ההבנה? איך מגיעים לזה? אנחנו רוצים הרי, כולנו הרי רוצים לעבוד את השם. אין אדם, אין אדם, אין אדם שלא רוצה לעבוד את השם. קחו את החילוני הכי רחוק, שלא יודע כלום. הוא גם רוצה לעבוד את השם. הוא לא מודע לזה.
אבל חז"ל אומרים, ישראל, כל מי שבשם ישראל ייקרא, יש לו נשמה יהודית. ישראל צמאים לעשות רצון קונם. רוצים. הוא חושב שזה רצון השם, לעשות מה שלא צריך לעשות. הוא לא יודע, תינוק שנשבע, הוא לא יודע. אבל מה המנוע שלו, מה מניע אותו? לעשות רצון השם. לעשות רצון השם. תמיד זה מפתיע מי ש... כן, תמיד, אני לא קורא את זה, אבל לפעמים מביאים, מדברים על זה, אז אני שומע, לפעמים מראיינים, כל מיני פושעים גדולים. פושע גדול עסוק בלהסביר כמה הוא אדם טוב. הוא מאוד נעלב כשאומרים שהוא פושע. הוא מודה, הוא עשה פשעים, אבל זה בגלל זה, זה, תירוצים להכל. הוא אדם טוב. הוא אדם טוב, הוא לא יכול לחיות אחר. ישראל צמאים לעשות רצון קונם. הוא לא יודע מה רצון השם, הוא לא יודע. הוא לא יודע. לא גדל על זה. לא לימדו אותו. אז איך כן הדרך להגיע לעשות רצון השם באמת ולפתח רגישויות לעדינויות? לנו יש רגישויות רק לכמויות. כן? אני אומר את זה, אני לא רוצה לקרר אנשים, אבל... אוזן עדינה, אוזן רגישה בעבודת השם, צריך לצרום לה. כן, אבל מתארגנים לאמירת 1,000 ספרי תהילים. בשמיים זה לא הולך לפי קילו. זה לא 1,000 ספרים. בעולם לא צריך 1,000 ספרים. בעולם לא צריך ספרים, לא צריך לא 1,000 ספרים ולא ספר. בעולם רוצה את הלב. יש לך לב להביא לי. אם אתה מסוגל להביא לב, לב נקי במילה, תביא מילה. לב, כן, אני, שלא כדרכי, כן, אבל אספר לכם סיפורי חסידים, סיפור חסידי. מהסבא רבא רבא שלי, הבעל שם טוב. כן, הבעל שם טוב הקדוש, יש כל מיני סיפורים, אי אפשר לדעת אם זה היה או לא היה, כן? סיפורי חסידים, הכלל הנקוט הוא שהוא אומר שמי שמאמין אז הוא טיפש, ומי שלא מאמין אז הוא כופר. כי זה כנראה לא היה כל הסיפורים האלה. חלק כן היה, חלק לא, חלק הגזימו. אבל מי שכופר בזה, זה אומר שהוא חושב שזה לא יכול להיות. ודאי שזה יכול להיות. צדיקי אמת יכולים לעשות הכל. אין מניעה. אז מי שמאמין, פטי, טיפש. ומי שכופר בזה, כן, ומי שלא מאמין, אז הוא כופר. כי הוא חושב שלא יכול להיות, זה יכול להיות. זה בהחלט יכול להיות. יכול להיות. לכן יש מוסר השכל תמיד ללמוד מהסיפורים האלה. אבל הם תמיד מביאים כל מיני סיפורים על היה רועה צאן שלא ידע לקרוא והגיע ימים נוראים והמיית ליבו וראה את כולם עם הסידורים ואז זה התחיל לשרוק בבית כנסת, היום יש לשרוק באמצע הראש שנה, יבוא יפרקו אותו, יוצאו אותו בחתיכות, נכון? עכשיו אצל החסידים בסיפורים זה עבד, הוא שרק, גם אותו רצו להרביץ לו ואז הרבי אמר לא, לא, תניחו לו השריקה הזאת, לא היה... הרעש גדול בשמיים, הרעש גדול בשמיים. אני לא יודע מה הסיפור הזה או כן היה או לא היה. אבל זה ברור שהאדם יכול להרעיד את השמיים בשריקה, זה ברור. זה ברור. כי זה מגיע ממקום טהור, ואותו, כן, אתה יהודי שבאמת רוצה להתקרב לבורא עולם, ואין לו את הכלים. הוא לא למד, הוא לא יודע. הקדוש ברוך הוא, אז, איך אומרים, אז בלי המילים. הקדוש ברוך הוא יודע גם משריקה לעשות תל אביב משיח, אין בעיה. איך אומרים? אז מה נגיד בו? אז יאללה, בוא נשרוק. לא. יש דרך, יש סידור, זה עובד יותר נכון. זה המפתח הטוב. אפשר להביא גם פטיש לשבור את המנעול, אבל תעשו את זה בבית, אם את תרביץ לכם. לא פותחים דלת עם פטיש. צריך להביא מפתח. יש מפתח, יש דרך, יש קוד. איך לוחצים, מה עושים? זה פותח. זה הכל. אז יש דרך, איך זה נוגע בכל הנקודות, ומסדר איך שבורא עולם רצה. אבל קורה שאדם אין לו. אבל זה מה שבורא עולם רוצה. לא את המעשה הוא רוצה, הוא רוצה את הלב שמוכנס בתוך המעשה. הסיפורי חסידים לוקחים שלפעמים גם לא היה מעשה, אבל העיקר הכוונה. למה אנחנו אוהבים את הסיפורים האלה? כי אנחנו חלשים לא רק בלב, אלא גם במעשה. ואנחנו יודעים שהמעשים שלנו לא טובים, לא מספיק טובים, המצוות שלנו. אז אנחנו מתנחמים, הנה, זה עם שריקה הביא את המשיח. אז אני גם פעם עשיתי בטח איזה, שרקתי איזה משהו טוב. צריך את המעשים, בלי מעשה זה שום דבר. אבל המעשה הוא כלום אם אין לו לב בפנים. הלב, הלב, זה החשוב. הסיפורי חסידים לא באים להגיד אל תעשו, הם באים להגיד תכוונו. כי הכוונה היא החשובה, הכוונה היא החשובה.
אדם רוצה באמת לפתח בעצמו רגישות לעומק של מצוות, לא לקבל מצוות במשקלים, להפסיק להתרגש מכמויות, כן? איך מפתחים את הרגישות הזאת? איך עושים את זה? אז זה לכאורה ממש הפשט הפשוט במסילת ישרים. מסילת ישרים זה הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, היה מקובל ענק. המסילת ישרים בספר שהוא כתוב בדרך הנגלה, אבל זה ספר הגאון. הוא היה חי לפני הגאון מווילנה כמה, לא הרבה שנים, כמה עשרות שנים. הגאון מווילנה אמר שאם הוא היה חי, הוא אומר, הייתי הולך אליו ברגל, לקבל את פניו. ברגל הייתי רוצה לקבל את פניו. הוא היה באיטליה, ואחר כך הוא עבר לאמסטרדם. היה קהילה פורטוגזית, קהילה יהודית, ספרדית, והוא היה הרב שלהם. הגאון מווילנה היה בליטא. היה בווילנה, זה בצד השני של אירופה, זה מערב אירופה, זה מזרח אירופה. אמר, הייתי הולך עליו ברגל, לקבל את פניו. היה מקובל גדול, הוא אומר שבספר המסילת ישרים, אומר הגאון מווילנה, לא זוכר עד איזה פרק, הוא אומר, אין מילה מיותרת, הכל שם מדויק. זה פחד לחשוב. אז שם המסילת ישרים, הוא מביא על מידת הזהירות. בביאור מידת הזהירות. שיהיה האדם נזהר במעשיו ובענייניו. מה זה מידת הזהירות? תהיה זהיר. כלומר, מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו הטובים הם, אם לא. הוא בודק על כל מעשה שהוא עושה, האם המעשה שהוא עושה הוא טוב או לא טוב. לבלתי יעזוב נפשו לסכנת האבדון, חס וחלילה. כן? אדם הולך בשדה מוקשים, צריך להיזהר. הוא מניח את הרגל שלו, שלא יתפוצץ. העולם הזה, זה יש הרבה מוקשים, צריך להיזהר. ולא ילך במהלך הרגלו כעיוור באפלה. אדם, רגיל, קם הבוקר, זה עושה ככה, עושה ככה. בדרך הוא עושה הרבה טעויות, צריך להיות מאוד זהיר. זה מידת הזהירות. זה פרק ב', פרק ד' הוא כותב, הנה מה שמביא את האדם על דרך כלל אל הזהירות, באופן כללי הוא אומר, מה יכול להביא אדם אל מידת הזהירות, להיות זהיר במצוות, להיות זהיר במעשים שלו? הוא לימוד התורה. והוא מה שאמר רבי מנחס בן יאיר, בתחילת הברייתא, תורה מביאה על ידי זהירות. ממש פשוט פשוט מה? אדם לומד, כן, לומדים תורה. כן, אנחנו למדנו, כי... כן, יבר איש שדה או כרם, ושילח את בעירו, ובעיר בשדה אחר. פסוק, שתיים, בתורה, פרשת משפט. מסכת, חושן משפט, רמב״ם, פה. מה זה? פסוק. וכשאדם לומד טוב את הפסוק, לומד טוב את הגמרא, הוא רואה שהכל כתוב בפסוק. אבל איך? זה לא יכול להיות. פסוק. הכל מדויק בפנים. כל דבר בפנים. והדינויות, ורגישויות, והסברים, וסברות, וכל סברה יוצא מן הדין, וכל דבר. זה לשבת ללמוד ולקק את האצבעות. זה מה שאנחנו עושים בו בבוקר. כשאדם לומד תורה, הוא רואה עד כמה שבתוך קצת כמות, פסוק. כמה תורה יכול להיות, כמה תורה יכול להיות, כמה תורה, וזה בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף. מה אנחנו יודעים? אפס קצהו של מה שכתוב. זה בלי סוף, ממש בלי סוף. אדם שהוא מתחנך ללמוד תורה, אדם שממש לומד את העומק, לא שלומדים את ה... איך אומרים בין מנחה לערבית, הלכות. הרב אמר ככה, הרב אמר, זה מותר, אסור, אסור, מותר, מותר. שם אין מתיקות התורה, שם יודעים איך להתנהג, זה חשוב. אני אומר, לימוד תורה, כמו שצריך, לימוד בעיונה של תורה. אדם מתחיל לפתח את העדינות, הוא רואה עד כמה כל מצווה, את העומקים שלה, כמה הרגישויות שלה, כמה העדינויות, וזה הוא רק קולט, איך אומרים, מהקצת שהוא יודע. מהקצת שהוא יודע, הוא רואה עוד כמה, עוד הרבה, הוא לא יודע. אז הלב שלו, אז גם כשמגיעה לו מצווה לידיים, אז פתאום המצווה הזה, הוא מרגיש פתאום איך שהוא, הוא מתעסק פה עם דבר שאפס קצה הוא רואה, אבל זה בלי סוף. וזה נכנס לו להרגל שלו, ליומיום שלו. כן? כמו שהוא לומד את הסוגיה, והוא מדגדק להבין מה הגמרא שאלה, מה הגמרא ענתה, מה רש"י התכוון, מה תוספות אמר, הראשונים, האחרונים, הוא רואה, וזה ההתחלה של ההתחלה של כל הכל, שזה ים של אין לו סוף. כל הראש נהיה כזה, לא כמו הראש של הרחוב, שזה יאללה, עזוב, תן לי בשורה אחת, מה אתה רוצה, כן או לא? לא, אנחנו חיים בעולם שהוא עולם אחר לגמרי, עולם עשיר, עולם של חשיבה, עולם של תוכן. כל החיים נהיים אחרים, בצורה הכי פשוטה. תורה מביאה את זה זהירות. אתה תשב תלמד תורה,
אתה מתהפך, אתה נהיה אדם אחר, אתה נהיה אדם אחר, פשוט אדם אחר. כל ההליכות שלך, גם בן אדם לחברו, הכל משתנה. הכל משתנה, אתה הופך להיות אדם. אדם, זן אחר. פשוט, פשוט, ממש פשוט. אני לא רוצה להרבה להאריך היום. בעצם מה שעכשיו, כמו שעד עכשיו מה שדיברנו עכשיו, זה מספיק לכמה שבועות לשבת לחשוב על זה. ולהוריד את זה לחיים. אבל בואו נראה את זה קצת ככה, נקשור את זה בואו נקשור את זה קצת לתקופה שלנו. אנחנו עכשיו בין המצרים, בין המצרים, בין המצרים. בין המצרים. כן, כל עדות ישראל. יש מנהגי אבלות כאלה, מנהגי אבלות כאלה, יש כאלה שכבר מתחילים, יש כאלה שעוד לא מתחילים. יש כאלה מבסוטים, השנה אין שבוע שחל בו. מבסוטים. אין שבוע שחל בו השנה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בבניינה. שלא מתאבל על ירושלים, לא יזכה, מבסוט, אין שבוע שחל בו השנה. מבסוט. כל עדה ועדה לפי המנהגים שלה. אבל האבלות היא לא באה להתגלח או לא באה להתגלח. האבלות היא בלב. האבלות היא בלב. שם האבלות, העצב, זו התחושה. כל עדה, מה שנהגו לעשות גם באופן מעשי, יעשו כל עדה כפי מנהגה. אבל האבלות, בי"ז בתמוז, שלושה שבועות עד תשעה באב, צריך לשבת לנו בלב. אז בואו קצת ניכנס לאווירה הזו וקצת נקשור את זה לאלינו. אומר רבי יהודה אומר שמואל, רבי יהודה אמר בשם שמואל, ואיתם, יש אומרים שרבי עמי אמר את זה, ויש אומרים שזה ברייתא מפורשת. מעשה בארבע מאות ילדים וילדות שנשבו לקלון. הרומאים שבו 400 ילדים, העמיסו אותם על אוניות, לקחו אותם לרומי, לקלון. קלון גם היה זה לזנות, גם את הבנים, גם את הבנות. ירגישו בעצמן למה הם מתבקשים. הם ראו, הילדים היו חכמים. הם ראו איך שהם מפנקים אותם, הם מאכילים אותם, ושהם מטפחים אותם, שומרים עליהם, שהם לא הולכים להיות עבדים רגילים. שאלה, הבינו למה לוקחים אותם. אז הם דיברו אחד עם השני. אמרו, אם אנו טובעים בים, אנו באים לחיי העולם הבא. הרי כל יהודי יודע, אסור להתאבד. בואו נקפוץ לים. יהיה עולם הבא או לא? מותר, חייבים. דרש להם הגדול שבהם. היה שם אחד הילדים הכי גדולים, הוא למד בחיידר, הספיק עם עוד פסוקים. הביא להם פסוק מתהילים. אמר השם מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. אלו שטובעים בים. ממצולות ים, אשיב ממצולות ים, אומר הקדוש ברוך הוא. אלה שטובעים בים, שמוסרים את הנפש, יהיה להם עולם הבא. כיוון ששמעו ילדות כך, הבנות קפצו כולן ונפלו לתוך הים. עלו על הגדרות, קפצו למים, זהו, טבעו. ישר, בלי לחשוב פעמיים. נשאו הילדים קל וחומר בעצמן. זה עכשיו הבנים. ואמרו, מה הללו שדרכן לכך? כך עשו, כן? אנו שאין דרכנו לכך. משקף זכור, זה לא... על אחת כמה וכמה. אנחנו שהולכים לעשות איתנו מעשים שלא יעשו בכלל, ודאי שאנחנו צריכים למסור את הנפש. אף הם קפצו לתוך הים. ועליהם הכתוב אומר, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבעך. עם ישראל מוסר את הנפש. זה גמרא בגיטין. גמרא בגיטין מביאה עוד מעשה. על הפסוק הזה, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבעך. אז רבי יהודה אומר, זו אישה ושבעת בניה. ובמדרש האישה הזו מוזכרת בשם שלה. ואני אקרא לכם את המעשה מהמדרש, לא מהגמרא. כלומר זה בארמית, המדרש יותר בלשון הקודש. יותר מפורט טיפה. מעשה במרים בת תנחום, שנשבת היא ושבעה בניה אימה. את האישה קראו לה מרים בת תנחום. והיא נשבתה. היא עם שבעה ילדים. מה עשה השלטון? חבש כל אחד ואחד בפני עצמו. המלך שם, הכניס כל ילד בתוך תא מעצר בנפרד. הוציא את הראשון, אמר לו, שתחווה לצלם.
אמר לו, השתחווה לצלם כשם שהשתחווה אחיך. הוא היה מנובל למלך הזה, לצאת הראשון. אמר לו, תשתחווה כמו שאח שלך השתחווה. אח שלו לא השתחווה. ידע שאלה הוא בעיה איתו. אמר לו, אחיך כבר השתחווה, גם אתה השתחווה. אמר לו, חס ושלום, לא השתחווה אחי, אף אני לא השתחווה. אח שלי לא השתחווה וגם אני לא השתחווה. הוא הבדיל ביניהם, שלא יבדו אחד מה קורה עם השני. אמר לו, למה? מי אמר לך שלא השתחווה? אמר לו, שכתוב בתורתנו, אנוכי השם אלוקיך. פסוק. ציווה עליו והרגו, אמר לחיים שהוא יאללה, תהרגו אותו. הוציא את השני, אמר לו, השתחווה לצלם. כמו שאח שלך השתחווה, אמר לו, אח שלו, אח שלי השתחווה וגם אני לא. אמר לו, למה לא? שכתוב בתורתנו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אבל הוא דיבר השני בעשרת הדיברות. ציווה עליו והרגו. הוציא את השלישי, וגם הוא אמר לו, אתה תשתחווה, כמו שאח שלך השתחווה, אז תשתחווה גם אתה. אמר לו, לא, אח שלי השתחווה וגם אני לא. אמר לו, למה לא? שכתוב בתורתנו, זובח לאלוהים יוחרם, מי שמקריב לעבודה זרה, ציווה עליו והרגו. הוציא את הרביעי, גם הוא עשה אותו סיבוב. השתחווה, אח שלך השתחווה, אמר לו, אף אחד לא השתחווה, תפסיק. למה? שכתוב בתורתנו, כי לא תשתחווה לאל אחר. כל אח מביא פסוק אחר. ציווה עליו והרגו. הוציא את החמישי, גם הוא אותו סיבוב. אמר לו, למה אתה לא רוצה להשתחוות? אמר לו, שכתוב בתורתנו, וידעת היום והשבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים. ציווה עליו והרגו. הוציא את השישי. אמר לו, גן, השתחווה. אמר לו, לא. למה לא? שכתוב בתורתנו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא משתחווה. ציווה עליו והרגו. שישה. היו שבעה בנים. הוציא את השביעי, והוא היה קטן שבהם. אמר לו, תשתחווה, תשתחווה, אחים שלך ישתחוו, תשתחווה גם אתה. אמר לו, הוציא לו את המוצאת, אמר לו, אני לא משתחווה. אף אחד לא ישתחווה. שכבר נשבענו לאלוקינו, שאין אנו ממירין אותו ביראה אחרת, דכתיב את השם, אמרת היום להיות לך לאלוקים. אמרת היום, אמרנו בשיעור הקודם, אנחנו אוהבים את בורא עולם, אנחנו דבוקים בו. וכשם שנשבענו לא כך, נשבע לנו שאינו ממיר אותנו באומה אחרת. גם הוא אוהב אותנו כמו שאנחנו אוהבים אותו. דכתיב והשם האמירך היום. עכשיו זה היה ילד קטן, הילד השביעי. גם הגוי הזה כבר הלב שלו היה... אמר לו, אם כן, אני אזרוק את הטבעת הזאת לפני הצלם, ולך ואבה אותה כדי שיאמרו לשלטון שמע והשתחווה לצלם. עוד שמה, אני אקח את הבת שלי, אזרוק אותה לרצפה. ואתה תרים לי אותה. עכשיו, כל מי שיעמוד, יריד, הנה משתחווה, לא ידעו שאתה... וזה לא נקרא שאתה משתחווה לי, כי אתה בלי את הטבעת. אבל יחשבו, וככה אני אצא בסדר, אני אצא בסדר, ככה הוא בא לעשות איזה הסדר עם הילד הקטן כדי להציל את הילד. אמר לו הילד, על אליי עליך שלטון. אדוני השולט. ומה שאתה בשר ודם, אתה מתיירא מבשר ודם כמוך. אתה מתיירא. יש לך פדיחות, בושות. אתה הורג עוד ילד, עוד ילד. אף אחד לא שומע לך. למה? כי לילדים האלה הם שומעים למישהו מעליך, לבורא עולם הם לא שומעים לך. וזה עושה לך בושות. אתה מתבייש מבני אדם. אז אתה מחפש לעשות איזה קומבינה כדי שיצאת גדול בעיני הבני אדם. אני לא אירא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם. מה אתה רוצה? שאז אני אתכופף להרים את הטבעת כדי שיגידו שהשתחוויתי, אפילו שלא השתחוויתי, אבל יגידו, ואז אני אעשה בושות לבורא עולם, שאבני לא שמעתי, לא? איפה הראש שלך? איפה הראש שלך? אמר לו, וכי יש אלוקה בעולם? אז הגוי הזה אומר לו, מי אמר לך שיש אלוקים? אמר לו, הילד, שוטה שבעולם, וכי עולם של הפקר היית? אמר לו, מה נכון פה זה הפקרות? הכל פה הגיע לבד. אמר לו, וכי יש פלא אלוקיכם? אמר לו, בלואיכם כתיב פלאים ולא ידברו. באלוקינו כתיב בדבר השם שמיים נעשו. אמר לו, ברור דרך שלו פה. לאלוהים שלכם אין פה. זה שאתה רוצה שנשתחווה אליו. לאלוקים שלנו בהחלט כן. אמר לו, וכי יש עיניים ללוקיכם? אמר לו, באלילים שלכם כתיב עיניים להם ולא יראו. לא יראו, אבל באלוקינו כתיב תמיד עיני השם אלוקיך הבא. מראשית שנה עד אחרית שנה. כן. אמר לו, וכי יש אף לאלוקיכם?
אמר לו, באלילים שלכם טיב אף להם ולא יריחון. אני גם כמו עבוד אזור, לא מריח עכשיו כלום. אבל באלוקינו כתיב, וירח השם את ריח הניחוח. כן, מריח. אמר לו, וכי יש ידיים ללוקיכם? אמר לו, באלילים שלכם כתיב, ידיהם להם אישון, אבל באלוקינו כתיב, אף ידי יסדה הארץ. אמר לו, וכי יש רגליים ללוקיכם? אמר לו, באלילים שלכם כתיב, רגליים ולא יעליכו. אבל באלוקינו כתיב, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, כמעשה השמיים לתואר, פסוקים, בתורה. אמר לו, וכי יש גרון ללוקיכם? אמר לו, באלילים שלכם כתיב, לא יגעו בגרונם, אבל באלוקינו כתיב, והגה מפיו יצא. אמר לו, וכי יש בו כל המידות הללו, מפני מה לא הציל אתכם מידי, כדרך שהציל לחנניה מישאל ועזריה מיד נבוכדנצר. אמר לו, הגוי הזה, אמר לו, הם אלוקים שלכם, יש לו ידיים, רגליים, פה, עיניים, אף, אוז, הכל יש לו. למה הוא לא מציל אתכם, אתה ואת כל האחים שלך? למה הוא לא מציל כמו שהוא הציל את חנניה מישאל ועזריה? מידי נבוכדנצר הרשע? אמר לו, חנניה מישאל ועזריה היו זכאים, היו צדיקים. ונפלו ביד מלך הגון, אבל אנו חייבים, לנו יש עבירות. ונפלנו ביד חייו אכזרי כדי שיתבע דמנו מידו. ונפלנו ביד איזה אחד רשע, שעכשיו הוא משמש כהעונש שלנו, ואחרי זה יגבו ממנו על מה שהוא עשה לנו. וזה יהיה אתה, אדוני המלך. דרוך שילד קטן, לא רואה ממטר. ציווה עליו והרגו. ועד פה המלך כבר לא יחזיק, אמר, יאללה, תרגו גם את הילד הזה. אמרה לו אמיו, בחיי ראשך תנה לי את בני ואגפפנו ואנשקנו. אמרה האמא, למלך תעשה טובה לפני שאתה הורג אותו, תנו לי לנשק את הילד, הבן השביעי שלה. ונתנו אותו לה וגיפפתו ונשקתו, ונתנה לו דדיה והוציאה לו דבש וחלב, לקיים השנמר דבש וחלב תחת לשונך, היא העניקה אותו, הוא היה תינוק. אמרה לו, בחיי ראשך, יתנו את החרב על צווארי ועל צווארו כאחד. היא אמרה למלך, תעשה טובה, תהרוג את שתינו במכה אחת עם החרב. תוריד את הראש גם לי וגם לו. מיד צעק ואמר, איך אעשה אותו? בכתיב בתורתכם אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. זה אכזריות להרוג אמא ובן באותו יום. אני לא עושה דברים כאלה. נטלו מחק אמו והרגו, ושיערו חכמים שנותיו של תינוק, ולא מצאו בו אלא 2 שנים ו6 חודשים ושתי שעות ומרפא. זה הילד משנתיים וחצי. בדקו את הסיפור, ילד משנתיים וחצי. והייתה אמו בוכה לה ואומרת להם, כן, הייתה, היא לקחה את הילד הזה, האחרון שהרגו התינוק, והיא בכתה עליו, והיא אמרה לכל הערימה של הגביעות של הבנים שלה. ואומרת להם, בניי, אל ירא לכם של... כאילו, אל תהיו עצובים שכאילו מתתם בגיל צעיר ואין לכם ילדים ו... אל ירא לכם שלכך נוצרתם לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. שמה יהודי בא לעולם. להוליד ילדים, להקים משפחה, לא. יהודי בא לקדש שם שמיים. איך עושים את זה? מקימים משפחה, מולידים ילדים, מקיימים מצוות, זה נכון, אבל שם ברור העולם רוצה לקדש את השם בצורה אחרת. אז אנחנו עושים מה שהוא רוצה, לא מה שאנחנו רוצים. לא להתבלבל. לכו ואמרו לאברהם אביכם, תעלו עכשיו ישר על כיסא הכבוד, תבקשו איפה אברהם, איפה אברהם, יש לנו משהו להגיד לאברהם אבינו. אל יזוח לבך עליך, אתה בנית מזבח אחד, ואני בניתי 7 מזבחות, והעליתי 7 בניי עליהם. לכו לאברהם אבינו, תגידו, אמא אמרה להגיד לך, אתה בנית, מזבח אחד. אמא בנתה 7 מזבחות, והקריבה 7 בנים. ולא עוד, אלא דידך וניסיון ודידיה ועובדה. עוד, אברהם, אתה בנית מזבח אחד, ולא בסוף הקרבת את הבן שלך. אני הקרבתי 7 בפועל, הרגו אותם. אמרו, אותה אישה עלתה לגג והשליחה עצמה ומתה. תבדה. לא יוכלה לחיות אחר כך. לא יוכלה לחיות אחר כך. וקראו עליה, אם הבנים שמחה. ברוח הקודש, צובחת ואומרת, על אלה אני בוכיה. על אלה, משפחה כזאת. אז אנחנו רואים פה 400 ילדים, בלי אבא, אמא,
באוניות, לוקחים אותם לרומי, אמרו להם, אל תדאגו, יסדרו לכם את החיים, אין לכם חיים טובים, מתוקים, יסדרו אתכם. קפצו להם, התאבדו. קפצו להם, התאבדו. דרש להם גדול שבכולם, מבאשן השיב, השיב ממצולות ים. יש עולם הבא גם למי שטובע בים. פסוקים, דרשות, תהילים. שבעה בנים, כל ילד, פסוקים, פסוקים, הפגזות, טה, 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 טה. איזה הקשנות, איזה תפיסת חיים. מה ילד כל החיים לפניך? היום קחו ילד, היום תביאו לו כדורגל, הוא מוכן למכור את מה שאתם רוצים, אך תנו את הכדורגל, תנו לו סוכריה, לא יודע מה, תנו לו מצחק. תנו לו משהו. אלה נתנו הכל על שמו יתברך. איזה ילדים, איזה זן מיוחד. האמא שלהם. הייתה צדיקה האישה הזאת. היא התאבדה כי היא לא יכלה לחיות. אחרי מה שהיא עברה, אין לה ערך בחיים. השם ישמור. אם הבנים שמחה, קום גבוה בשמיים יש לאישה הזאת. מקריבה שבע מזבחות, היא מחזקת את הילדים שלה. לא אמרה לה אף ילד. לא נורא, לא. עמדה שם וראתה עוד ילד, עוד ילד, עוד ילד. לעומת זאת, בחורבן יש גם מקרים אחרים. זה הגמרא בסנהדרין. אמרו, אליהו הצדיק היה מחזר על תפוחי רעב שהיו בירושלים. כנראה זה אליהו הנביא. היה הולך, היה רעב במצור על ירושלים 3 שנים, היה את הסגורה, נבוכדנצר, היו נפוחי כפן, מרעב. השלב שלפני שמתים, זה הגוף מתחיל להתנפח. פעם אחת, כן, אז הוא היה מסתובב בירושלים והיה מטפל בילדים, הילדים המורעבים. פעם אחת מצא תינוק שהיה תפוח ומוטל בהשפעה, זרוק. אמר לו, מאיזה משפחה אתה? איזה משפחה אתה? אמר לו, ממשפחה פלונית אני. אמר לו, מאיזה משפחה בירושלים? אמר לו, כלום נשתייר מאותה משפחה, נשאר איזה זכר למשפחה הזאת? אמר לו, לאו, חוץ ממני, אני הנצר האחרון. הילד האחרון, אין יותר, כולם מתו. אמר לו, אם אני מלמדך דבר שאתה חי בו, אתה למד, יש לי משהו, אני למד לך איזה משהו, וזה יהיה לך חיים. אתה תנצל, אתה תהיה, תקים משפחה מחדש. כל המשפחה שלך, לא תקרת. אמר לו, הן, אמר לו, בטח. היה רעב, היה נפוח כפן, היה כבר... אמר לו, אמור בכל יום שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אליהו הנביא אומר לילה, בוא תגיד שמע ישראל השם אלוקינו, תגיד את זה, לא יותר, רק את זה תגיד, הבטחה שלי, אתה ניצל, אתה ניצל. אמר לו הילד, וזה ציטוט מהנביא עמוס, פסוק, חס, כי לא להזכיר בשם השם. אמר לו, חס וחלילה, אתה לא להגיד שמע ישראל? חס וחלילה. אומרת הגמרא שלא לימדו אבי ואמו. הוא לא גדל על זה, הוא לא יודע. מיד הוציא יראתו מחיקו, הוציא מתוך הכיס, מהכיס שלו, הוציא את העבודה זרה שלו, הוציא את זה החוצה. ככה הגמרא מביאה. מיד הוציא יראתו מחיקו, הוא מנשקה, הוא מחבקה, עד שנבקעה קרסו. אמר לו, שמע ישראל להגיד, חס וחלילה, הוציא את הצלם, את העבודה הזרה שלו, נשק אותו, מחבק אותו, תראו, מה רוצים לעשות לי? והוא ככה שוכב על ההשפעה, כולו מנופח, הולך למות. עד שנבקעה קרסו, הבן שלו נבקעה, ונפלה יראתו לארץ, כן, הוא מת, אז נפל הפסל, נפל על הרצפה, ונפל הוא עליה. הוא נפל מת על זה. לקיים מה שנאמר, ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם. התקיים בילד הזה. פסוק בתורה, ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם. זה רוצה, יש פה ילדים מוסרים את הנפש עם פסוקים, שקפת עולם, עומדים בניסיונות, ויש פה ילד גם מוסר את הנפש, אבל מוסר את הנפש, אומר, אני אציל אותך, תגיד שמע ישראל. אומר לו, מה, אתה רוצה להוציא אותי לשמד? חס וחלילה. הוא הוציא את הצלב שלו, שומעת על זה.
מסר את הנפש, אבל למות. למות על העבוד הברה. מה עושה את ההבדל בין הילדים האלה לילדים האלה? זה ילדים יהודים וזה יהודים. מה עושה את ההבדל? זה כתוב בפסוק. והייתה אמו בוכה עליו ואומרת להם, בניי, אל ירא לכם שלכך נוצרתם לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. היא המשיכה לחנך אותם גם אחרי שהם כבר היו בגרים. יש חינוך. כל ילד מצטט פסוקים, יודע. אבל אצל הילד הזה, הוא אמר לו, הס, כי לא להזכיר בשם השם, שלא לימדו אבי ואמו. הוא לא ידע. הוא לא גדל על זה. לא יודע. אז הוא לוקח את כל ההקשנות היהודית והמידות היהודיות, שזה מנוע אדיר, אבל הוא מכוון את זה לאן? לאיפה שלא צריך. הוא מת על העבודה הזרה, מסר את הנפש על העבודה הזרה שלו. זה ממש תינוק שנשבע אמיתי. אם רוצים להגיע, באמת, אם אנחנו רוצים להגיע, להגיע לקדושה, להגיע לטהרה, להגיע לעומק של מצוות, להגיע לדרגות, כן? אנחנו לא מחפשים למות על קידוש השם. אבל אנחנו צריכים בהחלט אבל לנסות לחיות על קידוש השם. זה יותר קשה. לחיות, כל רגע ורגע, לקדש אותו בעומק שלו, במצווה, לדעת את לזה טעם ועונג. וזה אין סוף. אצלנו מצוות זה יאללה, תעשה תפילה, יאללה, נעשה את זה, נו, תביא, נו, תביא, יאללה. אז נניח תפילים, מוריד. אין לנו את ה... הרגשה, את ההמיה של הלב, אנחנו... המצוות זה אין סוף, מצווה אחת. מצווה אחת, לשבת מצווה אחת. שפעם אחת יתאה מצווה, עונג אמיתי של מצווה, היה שיקור מזה. על אלה אני בוכיה, אומר המדרש. רבי יהודה אומר, על סילוק דעת ועל סילוק שכינה. על מה אנחנו בוכים? השכינה הקדושה, מה היא בוכה? שם ישראל לבית הדעת. מה, חסר כיפות ברחוב? תראו, מלא כיפות. מלא, הולכים מלא כיפות. כל הצבעים, כל הסוגים, כיסוי ראש כאלה, כאלה, טמבולילות, מה שאתם רוצים, הכל יש. מה אין אבל? מתחת לכיסוי ראש חסר. חסר, חסר דעת. עושים. יש ריבוי מצוות היום. יש רוח של חזרה בתשובה בעולם. אנשים מחפשים. לא כולם מוצאים את התשובות הנכונות, יש כל מיני דברים שהם דומים למה שצריך לעשות, יש כאלה שאפילו לא דומים למה שצריך לעשות, אבל כולם מחפשים את ה... לתקן עולם, לתקן עולם מלכות שין דל ידיעות, כולם רוצים לתקן את העולם, כולם רוצים לתקן את העולם, משמאל, מימין, הדתיים, המסורתיים, החרדים, החילונים, כולם רוצים לתקן. אחד חושב שלתקן זה לנקות חופים. שאחד חושב שלדאוג שהצבי ים יטילו את הביצים ולא ידרכו להם על הביצים בלילות, זה קידוש השם גדול, זה יתקן את העולם. לא יודע, אני... כן, אבל יצא לי כמה פעמים כבר לראות, כמה פעמים, הייתה איזו צבועה אחת, כן? שחיה צבועה ממין נקבה, כן? שהייתה גם מסתובבת באזור מודיעין, והיא נדרסה. יא, כמה חפרו עליה. אני לא בעד לדרוס צבועים. אבל... חבר'ה, הכל בסדר כבר? כאילו גמר? מה זה, ניו זילנד עכשיו פה? הכל בסדר? פתרו את כל הבעיות? עכשיו צבוע נדרס? תבין, יש פה איזה... מאבדים משהו. אבל אלה ש... יש אנשים שהם מוסרים את הנפש על דברים כאלה. מוסרים את הנפש. אצלם זה תיקון עולם. יש כאלה שיכולים להוציא מהחיק שלהם את העבודה זרה שלהם, למסור את הנפש עליה ולמות. להבדיל. אח שלו, כן, יכול למסור את הנפש באותו חשקה, באותו... על דברים אמיתיים ששווה למסור עליהם את הנפש. לחיות, לחיות, לחיות. לא צריכים למות על קידוש השם. לחיות על קידוש השם. לקדש את השם בכל מקום שאתה הולך. אומרים, אה... השתבח כמו של בורא עולם, זה אשרי, איך אומרים, אשרי אביו של לימדו תורה, אשרי אמא שלו שגידלה אותו לתורה. רואים כזה אדם, כל מקום אומרים, או, הלוואי, אדם אומר בלב, הלוואי, היה לי כזה ילד. קדש, קדש שם שמיים. העולם מאבד את זה. על אלה אני בוכיה. רבי יהודה אומר, על מה בורא עולם בוכה? על סילוק דעת, על סילוק שכינה.
גם אנחנו כבר איפה שכבר... איך אומרים, אנחנו בתוך העולם של שומרי תורה ומצוות, כל אחד יודע מה, לא להסתכל על השני, כל אחד רק על עצמו. כמה חסר לנו לב, סילוק שכינה, כמה אנחנו בלי שכינה. אנחנו עושים, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, מצוות אנשים מלומדה, אנחנו מקיימים מצוות. מקיימים מצוות. אבל מלומדה, הכל מאוד חיצוני כזה. זה דברים שאיבדנו בחורבן, איבדנו, איבדנו, איבדנו. יש על מה להצטער. כן, אחד מהרבז שלי, גם משה שפירא. אתם כולכם תלמידים גדולים שלו, הרבה תורה למה שמעתם ממנו. אז הוא היה אומר, כמה פעמים אני זוכר שמעתי ממנו את זה. אנשים אומרים, לא, לא, לא מרגיש חורבן, לא מרגיש את החורבן. הכל בסדר, בסך הכל. יש בית, זה, זה. רגוע. לא מרגיש חורבן. אמר לו, מתוק, תיגש לראי, תיגש לראי, תסתכל, תראה חורבן. מה זה לא מרגיש חורבן? אנחנו החורבן, אנחנו. הקהות חושים הזאת, שלושת השבועות, אנחנו רק סופרים כמה נשאר עד לבין הזמנים, כאילו שזה יעבור כבר. כמה צום, השנה זה נדחה, יותר קל. על זה אנחנו חושבים. סילוק דעת, סילוק שכינה. רבי נחמיה אמר על ביטול כהונה ומלכות. אין לנו בכלל מושג מה זה כהן, מה זה מלך. לא, אנחנו בזימון אומרים ברשות הכהנים. אנחנו יודעים מה זה כהנים. מה נורא היה מראה כהן גדול בשעה שהיה יוצא בית קודשי הקודשים. היה לראות את זה, זה היה שתוממות. מה נורא, היה יוצא. האדם הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר, יוצא מהמקום הקדוש ביותר, בית קודשי הקודשים. פשוט לא מישהו מושג על מה מדברים. אין לנו. רבי יהושע בן לוי אומר, על אלה אני בוכייה, על ביטול תורה. התורה שאיתה אנחנו יכולים להגיע להבנות העדינות האלה, הרגשות העדינים האלה. היא באה, אנחנו מאבדים את זה, מאבדים, אין לנו את זה. לא, אבל אני הולך לשיעור, אני שומע שיעור. הלאה, הלאה, לגדול עם זה, לגדול לתוך זה, לזכות. רב שמואל בר נחמני אומר, על עבודת כוכבים, זה על עבודת כוכבים, אני בוכה, אומר ברור למה, אנשים מתעסקים עם שטויות. אנשים מתעסקים עם שטויות. כשאומר אנשים, אז כל אחד חושב, כי אני גם מכיר איזה אחד כזה. לא, אנחנו מכירים את כל אחד צריך להסתכל רק על עצמו, לא על אף אחד אחר, רק על עצמו. כל אחד עם העבודת כוכבים שלו, עם העבודה זרה שלו. עבודה זרה בהגדרה שלה, זה עבודה שהיא זרה. זה זר לך, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מכנים לו איזה משהו לאכול, לא, אני לא אוהב את זה ככה, אני לא אוהב ככה, אתה צריך... תגיד, אתה בסדר? יאללה, תאכל ותלך כבר. מה עכשיו? עבודה זרה. האוכל שלנו זה עבודה זרה שלנו. המיטה שלנו זה עבודה זרה שלנו. הבגדים שלנו זה עבודה זרה שלנו. כל אחד עם השגונות שלו בתחום שנוגע לו. יש כאלה שהעבוד אזור שלהם, זה הרכב שלהם. כל אחד עם עבודה זרה שלו. זה רק, כל זה רק אמצעים, זה לא מטרה למשהו. זה רק אמצעי לדבר החשוב. איפה הראש מונח? אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, פרשת בחוקותיי, זה פרשת הקללות. ואז נתתי גשמכם בעיתם, פסוקים של ברכות. זה אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו. ואם לא תשמרו. ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, אז מתחיל פרשת הקללות. שבחינה היסטורית, הכל התקיים. זה מי שקורא את הקללות, זה נראה משהו פנטסטי, זה נראה משהו שלא שייך, לא הגיוני שיהיה אי פעם דבר כזה. אז הכל התקיים ולא רק פעם אחת. אין עוד עם כזה. רק אצלנו, זה רק בעם ישראל זה קורה. והכל התקיים, כן? סבתא של אשתי, וגם סבא של אשתי, שאני הכרתי אותם, נפטרו זיכרונם לברכה, הם היו שניהם בוגרי אושוויץ, היו כמה פעמים באושוויץ, הם אמרו לי, הכל התקיים, הכל, הכל היה שם, הכל, כל הצעות. דברים שאי אפשר שדעת מי שיקרא את זה, איך הם תקראו את זה עם כל הפירושים, אמרו לי, עם כל הפירושים, הכל היה. הכל היה. זה לא פעם ראשונה. אומר האור החיים הקדוש, כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, אז הפסוק ההפוך היה צריך להיות, אם בחוקותיי, לא, ואם לא תלכו בחוקותיי. ככה צריך להיות כתוב, אם לא תלכו בחוקותיי, ואם לא תשמרו את מצוותיי.
אבל לא ככה כתוב, כתוב אם לא תשמעו. הוא אומר, איפה כתוב שצריכים לשמוע, שאתה אומר לי, ואם לא תשמעו? הרי זה משפט והיפוכו. אם בחוקותיי תלכו, יקרה ככה וככה. אז אם לא תלכו בחוקותיי, מה זה אם לא תשמעו? למה התורה לא שמרה על אותו צורת התבטאות, בצד של הכן והצד של הלא? ככה שואל הרבי חיים בן עטר, כן? הרבי חיים בן עטר אצלנו זה, כן, במסורת של עם ישראל הוא נקרא האור החיים הקדוש. הקדוש, לא לכל אחד קוראים קדוש. האור החיים זה האור החיים הקדוש. כמו שהגאון מבינה זה הגאון, הרב קיבי אגר זה הגאון. יש כאלה מיוחדים שקיבלו תואר, תואר מיוחד, שלא לכל אחד קוראים אותו. האור החיים, האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש זה, כן, אין לו השגות בקדושה שלו, אבל קל מאוד לראות שיש לו פירוש משהו, הפירוש על התורה הזה. מדהים. אז הוא שואל את השאלה הזאת. אז הוא אומר, ונראה, כי מה שאמר, אני קורא את זה ממש בקצרה, כי מה שאמר בתחילת הדברים עם בחוקותיי, כוונתו היא על עסקי התורה. מה זה אם בחוקותיי תלכו? מה זה אם בחוקותיי תלכו? כוונה, אם תלמדו תורה. אם תלמדו תורה. אם בחוקותיי תלכו, ממילא ואת מצוותיי תשמרו. אם תלכו בחוקותיי זה ללמוד. אי אפשר לקיים את המצוות כמו שצריך בשביל לומדים. כמו שדיברנו מקודם, זה הכלי שלנו להיכנס לפני ולפנים, ולפני ולפנים, ולהבין ולפתח בנפש עדינויות ורגישויות, והבנה של עדינויות. אין, רק מי שטעם את זה יכול להבין על מה אני מדבר. ואיזו מצווה שתלויה בשם האוזן? איזו מצווה היא תלויה בשמיעה? הווה אומר, עסק התורה, על דרך אומרו, שמעו ותחי נפשכם. שמוע, דברי תורה שומעים. ישמע חכם ויוסיף לקח, זה פסוק בישעיהו, זה פסוק במשלי. שרצה השם לומר לנו, שלילת שמירת המצוות, מי שלא רוצה לקיים מצוות, לא מקיים מצוות, שלילת שמירת המצוות, סיבת הדבר הוא לצד שלא למדו תורה, לא לומדים. וככל שלומדים פחות תורה, מקיימים פחות את המצוות. זה הולך ביחס ישיר. ככל שהולכים לציבור שיותר לומד תורה, הוא יותר ידגדג בקיום מצוות התורה. וככל שהולכים לציבור שפחות לומדים תורה, באותו מקום הוא יגלב, זה לא משנה איזה כיפה יש להם על הראש, אבל ככל שלומדים פחות תורה, הדגדוג מצוות יהיה אחר. מה קשור? יש תרי"ג מצוות, יש עוד אחד מהתרי"ג, זה גם ללמוד תורה, זה עוד מצווה. לא, זה מצווה שמחזיקה את הכל. ועל זה, ועל זה מה שהוא אומר לה, כן, זה מה שאומר הפסוק. כי כל שהולך בדרך לא טוב, מי שהולך בדרך לא טובה, ודאי שהוא שלל ממנו ידיעת הבורא ברוך הוא וטובותיו. הוא לא יודע בכלל מה זה הטוב הזה, כן, טעמו אורו כי טוב השם. הוא לא בכלל יודע מה זה מצווה. הוא לא מבין, אין לו שום טעם בזה. כי בוודאי אם ישיג אדם חלק אחד, כן? אחד חלקי, מה שנקרא בעברית. אם אדם יתפוס, אחד חלקי מצווה. מערבות, ידידות, נעימות, מתיקות, ענף מענפי אור עליון. תראו לשון האור החיים הקדוש. זה אומר שהוא ככה הרגיש במטעמי המצוות. אז כי אם מצווה, היה לו בזה עריבות, ידידות, נעימות ומתיקות. אנחנו לא יודעים מה, לא מבינים מה זה. אבל אומר, אם אדם היה לו השגה באחד חלקי עריבות, ידידות, נעימות, מתיקות, ענף, מענפי אור עליון, משהו ממשהו, יבוז בליבו היות בעולם הזה מלך המלכים, בערך קיום מצווה אחת. אומרים לו, בוא, אתה רוצה את האחד חלקי משהו ממצווה האור עליון, משהו קטן, או להיות מלך מלכי המלכים, מה אתה רואה? מלך מלכי, מדינה, משהו, מה? מצווה אחת. אם היינו באמת מבינים מה הטעם שלה, מה זה נותן? טעם. והוא מה שהאיר השם באומרו, ואם לא תשמעו לי, פירוש, לשון הבנה, אתם לא מבינים, ולכן אתם לא מקיימים את התורה. אם בחוקותיי תלכו, אם אתם לומדים תורה, את מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם. ומה הצד שלו? הלא זה, אם לא תשמעו לי, אם לא תקיימו בכם את ה... פסוקים, שמעו ותכין נפשכם, שמע חכם ויוסיף לקח. לא תקיימו את זה. ממילא, ולא תעשו את כל מצוות השם. זה המשך הפסוק, זה הכוונה. אז הוא שאני חושש לכם שלא תעשו.
אם לא תשמעו, אם לא תלמדו תורה, לא תעשו. והוא מאמר הנביא, וזה מה שהנביא אומר, לכן גלה עמי מבלי דעת. מה הייתה הסיבה שעם ישראל גלה? מבלי דעת, איבדו את התורה. ממילא, ידר זיל גמור, אז כבר לא היה מצוות, לא היה עבירות. וכמו שכבר אומרים, בית ראשון מפני מאחריו, כל הזה, כבר זה כבר ההמשך. אבל איפה זה מתחיל הכל? איפה הכל מתחיל? גלה, לכן גלה עמי מבלי דעת, זה פסוק בישעיהו. גלה עמי מבלי דעת. דעת, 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 דעת. אז מי שרוצה, כן, קצת, קצת, כן, הנה, אנחנו כבני אדם, נחזור רגע לתחילת השיעור, תראו את ההקשר. אנחנו כבני אדם, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, חוכמתו מרובה משלכם, הוא יודע לתפוס עומק, לתפוס את המציאות הנראית, חיות עושות את זה יותר טוב מאיתנו. זבוב אף באוויר, ציפור יכולה לעוף לתפוס אותו. אנחנו בקושי רואים אותו. היא יודעת גם לראות, לזהות ולתפוס. משהו מדהים. יש פה בחוץ תרנגולים, תראו, טק, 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 טק. אתה בכלל לא מצליח, העין לא רואה את זה אפילו. תפיסת המציאות, החיות יותר טובות מאיתנו. מה הן לא יודעות לעשות שאנחנו יודעים? לתפוס מה זה אומר המציאות. אז מה היא אומרת? מה העומק שלה? חוכמתו מרובה משלכם, יותר מערכה שרת. קיבלנו את זה, את הידיעה הזאת, את החוכמה הזאת, זה היתרון היחסי שלנו על כל העולם. כי העבודה שלנו זה בעומק. ולעומק הזה מגיעים רק. שום מצווה שמסתובבים ברחובות וחלקים לכם בחינם, לא תביאו אתכם לזה. רק תורה. רק תורה, ועוד תורה, ועוד תורה, ועוד תורה, ובעיון התורה, ועוד, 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 ועוד. ואתם תראו, כן? קל מאוד לבדוק את זה, תסתכלו. כן, יש לכם עיניים לראות, ואוזניים לשמוע, תסתובבו. איפה יש קיום מצוות בדקדוק, בהידור, עם כל הלב, עם כל הזה, אנשים מוכנים להקריא בשביל זה. זה במקומות שלומדים הרבה תורה. אני הייתי אומר, מה, מספיק שהוא לומד תורה, יכול קצת לזלבן במצוות. הוא מספיק צדיק, הוא לומד. לא. הוא לומד הרבה, הוא נהיה אדם אחר. אתה מצלן אותה לימוד תורה, מוריד את המינון, מפחית. לכן תראו, הסתרה אחרי לא טיפש. את השיעור שלנו, כמו שאנחנו יודעים אותו עכשיו, גם הסתרה אחרי יודע מה השיעור הזה. הסתרה אחרי לא אכפת שנניח תפילין, שנקיים מצוות, מה שאתם רוצים. יש משהו אחד שזה משגע אותו, שלומדים תורה. בחדורים שפחות ילמדו תורה, לימודי ליבה, כאילו אפשר לחשוב שהחילונים כל כך מהבתי ספר כל כך מוצלחים, הם גמרו את ההצלחה שלהם כבר כל כך גדולה, שהם באים עכשיו של להעביר את ההצלחה גם אלינו. אבל מפריע להם, לומדים תורה, זה מפריע להם. דוקא לימוד תורה, מה אכפת לך שאני לומד תורה? לא, זה משגע אותם. מצוות לא אכפת להם. אין כיפה, שתי כיפות, ארבע ציציות, לא מעניין אותם. לא מפריע להם. אין גזרות על זה. לימוד תורה זה משגע אותם. סטרחי יודע, הכל שמה נמצא. הכל שמה, יהיה את זה, יהיה הכל. לכן גלה עמי בבלי דעת. מבלי דעת. שמה נמצא הדבר הזה, היכולת, היתרון היחסי שיש לבן אדם. כל עבודת השם שלנו היא, כמובן באופן מעשי צריכים לקיים מצוות, אין לזוז, לא להרהר אחרי אף מצווה מעשית. אבל רחמון אלי בבוי, אבל מה הוא רוצה? את העשייה? הוא רוצה את הלב. את הלב בתוך העשייה. את הלב הזה, מה שיכול להפעיל אותו, ללמוד, בעיונה של תורה. רק זה יכול להצמיח.